ברוכים הבאים לתחרות ספטמבר של ואמוס קרוספיט הוד השרון, טים צ'לנג'. התחרות תתקיים במרכז דור ביום שישי ה-30/9 בין השעות 11 ל-2. אנחנו נציג לכם עכשיו את האיבנט סיבוב אחד בשלמותו, אחר כך אנחנו נדבר על כל האלמנטים ועל הסטנדרטים. איתי כאן טל ודייב, ענת וגל, והם יציגו את הסיבוב הראשון של התחרות. אז בואו נראה מה הולך להיות. תצלם רק אותם עכשיו. פשוט תקחי. כולם בפלנק, רק עכשיו להתחיל, קדימה. קדימה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, תמשיכי. 13, 14, 15, גו. מאחורי הקונוסים למזכירה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. אוקיי. זה היה סיבוב ראשון מבין כמות מקסימלית של סבבים שתצטרכו לעשות ב-20 דקות. אוקיי? האיבנט הולך ככה. כפי שראיתם, כל אחד מחברי הקבוצה צריך למשוך את המסחלת. המסחלת תשקול, יש עליה פלטות במשקל של 35 קילו לבנות, ולבנים זה 45 קילו, זאת אומרת שבכל פעם שהבנים נכנסים למסחלת צריך להוסיף משקולת של 10, ואז בסיבוב הבא כשהבנות חוזרות צריך להוריד את המשקולת העודפת. בואו נראה את הסטנדרטים של המשיכה. המשיכה תתחיל מאחורי הקו הזה. יהיה לכם קונוסים או קו שיגדירו מאיזה נקודה אתם מתחילים. כפי שאתם רואים, יש 45 קילו על המסחלת, כמו שאמרתי, בנים יהיו עם 45 קילו, נשים עם 35. טל יתרחק מהמסחלת כדי שהחבל יהיה מתוח, כי כשהוא עומד והרגליים לא זזות, מותר לו למשוך רק עם הידיים. אם הוא רוצה להתקדם, אסור לו להמשיך למשוך עם הידיים, הוא חייב להתקדם עם הרגליים ורק אז להמשיך למשוך. בואו נראה את זה גם בחזור. הוא חייב למתוח את החבל ורק אז למשוך עם הידיים. זאת אומרת שאסור לו להשתמש ברגליים תוך כדי משיכה עם הידיים. אוקיי? בואו נסתכל על הסטנדרטים של הפוש-אפס. בואו חבר'ה תסתדרו. יש לכם 15 פוש-אפים, רק תהיו בפלנק. יש לכם 15 פוש-אפים להשלים. זה אומר שבזמן שמישהו אחד עושה פוש-אפים, כל חברי הקבוצה חייבים להיות בפלנק. אתם יכולים לבחור שרק חבר קבוצה אחד עושה את הפוש-אפים, אתם יכולים להחליט לחלק את זה ביניכם איך שאתם רוצים. בואו נראה איך זה הולך. שוב, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, אוקיי? כשהם סיימו את זה, הם נכנסים לאלמנט של הוולבול. הם חייבים לעמד 2 ו2, זה לא משנה אם זה 2 בנים או 2 בנות, מאחורי הקו של הקונוס. חייבים לשבת, לשבור מקביל, ומכאן למסור לחבר קבוצה ולרוץ מיד מאחורי חבר הקבוצה בטור הנגדי. אוקיי? חייבים לרוץ מיד לצד השני. בסדר? עד שהם מגיעים ל-20. אוקיי? תודה רבה חבר'ה. בואו נדבר רגע על הסטנדרטים של הפוש-אפס. בוא דייב, תראה לנו פוש-אפס. כל הגוף חייב לגעת ברצפה, בעיקר החזה. אוקיי? החזה חייב לגעת ברצפה. בעלייה מרפקים ננעלים. אין שום בעיה אם אתם כבר מתעייפים ויוצא לכם גל קטן בסוף, זה בסדר, כמובן שעדיף שלא, אבל אם תצליחו לעלות ככה, אז זה בסדר. סקווטים, בוא דייב. בואו נראה איך הסקווט אמור להיראות. יושב? יפה. אנחנו רוצים לשבור מקביל. חייבים לשבור מקביל בסקווט, שזה אומר שקו הירך יותר נמוך מקו הברך. בסדר? זה ההגדרה היחידה בשבילנו לוולבול. בעלייה אתם לא חייבים לאשר את הידיים, אתם יכולים מידיים כפופות, אבל אתם חייבים שהוולבול יימסר לבן זוג שלכם. זאת אומרת שאם זה נופל על הרצפה, no rep. בסדר? יש לכם ב-20 דקות כמה שיותר סבבים כאלה להשלים. אני מזכירה, הסבב אחד מתחיל כשבת ראשונה מושכת את המסחלת, ואז בת שנייה, בין ראשון, בין שני, ממשיכים ל-15 פוש-אפ, שבזמן שבן זוג אחד, שחבר קבוצה אחד עושה, השאר נמצאים בפלנק, ואז ממשיכים ל-20 וולבול, סך הכל, בין חברי הקבוצה. זה ייחשב לכם לסיבוב. יש לכם 20 דקות להשלים כמה שיותר סבבים. שיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה. Vamos. I got this feeling inside my bones. It goes electric.